אז אנחנו בשיעור השני והאחרון לקורס גרגולי נשמות, ומכיוון שרציתי שלפחות נצא עם המטען, עם המידע המסיבי יותר, שבוע שעבר דיברנו רק בכללות העניינים, רציתי שלפחות יהיה לנו בראש, נצרוב לנו בראש את הדברים שכתבו המקובלים בעיקרי הנושאים שקשורים לגלגולי נשמות. אז אנחנו ננסה להשלים את זה בשיעור הזה, ולא עלינו המלאכה לגמור. בעזרת השם, עוד בהזדמנויות אחרות נוכל ללמוד עוד בנושא. אז אני רוצה ללכת לפי האלף בית בזריזות, לדבר על אישים מסוימים בתנ"ך ובתלמוד, ובהם סוגיות שונות בגלגול שלהם, כמו שגילו לנו אותם המקובלים, ובעיקר המקובל האיטלקי, הוותיק, לפני כמה מאות שנים, רבי מנחם עזריה מפאנו, המכונה ארמה, רש ממעין, ארמה מפאנו, שהוא כתב ספר שלם על נושא הגלגול, גלגול נשמות, והרבה מהדברים אני עוד הרחבתי ממקומות נוספים, אבל היסוד בנוי על מה שהוא אמר. אנחנו נצטרך להזרים גם כן איזשהו מידע, קודם כל על האישים שעליהם מדובר, אחר כך הניתוח של מה שאנחנו לומדים עליהם, והפרשנות שלנו בהמשך, ומה אנחנו יכולים ללמוד תובנות לחיים שלנו. אז הדמות הראשונה באות א' זה אהרון הכהן, האח של משה, הבן של אמרם ויוכבד, האח של מרים, היו שלושה ילדים מוצלחים, מרים, אהרון ומשה. אהרון הכהן במשך החיים שלו עשה מה שנקרא, דבר אחד שהיה נחשב לו כטעות, בזה שהוא הביא את העם לחטא העגל. הם לחצו אותו מאוד, ואז הוא אמר להם, פרקו את תכשיטיכם, את הזהב שלכם, והמעשה הזה, הקדוש ברוך הוא, השיב לו על המעשה הזה. אז היה לו כמה עונשים על המעשה. דבר אחד זה שהילדים שלו אחר כך מתו, שני בנים. אבל הוא ספג גם כן משהו בגלגול מתקדם. בהמשך התנ"ך אנחנו קוראים על כהן גדול בספר שמואל, ששמו היה אלי. אלי, באלי הכהן, אלי בעין, לא באלף. ואלי הכהן הוא זה שבירך את חנה שיוולד לה הילד, ובסוף שמואל היה בנה והביאה אותו אל המשכן. אז אלי הכהן בערוב ימיו, כשהיה ממש מבוגר, הוא נשען פעם אחת על הכיסא, ואז הוא נפל, והמפרקת שלו נשברה, וכתוצאה מזה הוא גם נפטר. והרמה מפאנו מביא שאלי הכהן היה גלגול של אהרון הכהן, והוא תיקן את הנקודה הזאת שהייתה אצל אהרון הכהן, שהוא שלח את העם כאילו לעבוד עבודה זרה, והוא התבטא בביטוי, תראו עד כמה הקדוש ברוך הוא עד כמה הוא בוחן את הצדיקים ונותן להם את העונש, הוא השתמש בביטוי, פרקו נזמכם, פרקו מפרקת, פרקו מפרקת. אז הוא קיבל את האונס שלו במפרקת, זה מה שמביא האריזל. בשלב המתקדם עדיין הנשמה של אהרון לא תוקנה לגמרי, ואני מגלה לכם סוד, משום שנשמה של יהודי על מנת להגיע לתיקון מלא זקוקה לעלות לארץ ישראל, ואהרון הכהן כידוע לכולם נפטר במדבר באור האר, הוא קבור במדבר, במדבר פרן, מי שעלה לארץ ישראל זה הגלגול שלו, וכשגלגול של האדם עולה, מתקן אותו. במי היה הגלגול שלו? עזרא הסופר, זה המשך ההיסטוריה. עזרא הסופר, גם הוא היה כהן חשוב, והוא עלה מבבל לארץ ישראל, ובזה הוא תיקן את אהרון. אומר אבל גם אלי היה בארץ. נכון, אלי היה בארץ, אבל לא היה לו את העלייה. זאת אומרת, לא היה לו את התיקון של אחד שהיה בחוץ לארץ ועלה לארץ. שואל שאלה טובה. אדם שנולד בארץ, אז את הקיום של המצווה הוא כבר נמצא פה. אבל אהרון היה זקוק לבוא מחוץ לארץ לארץ. ואת הפעולה הזאת היא עשה לו דווקא עזרה, לא עשה לו אלי. עכשיו, למה הוא חייב את התנועה הזאת? לבוא מחוץ לארץ? כל פעולה שהאדם עושה היא מצווה. גם ההליכה היא מצווה. גם ההליכה מחוץ לארץ, לארץ הוא מצווה. אז אם את המצווה הזו הוא לא עשה, מצוות העלייה לארץ, אז הוא נמצא באיזשהו מקום בחיסרון. אבל
עכשיו אני רוצה להסביר נקודה שקשורה עם אהרון ועם עזרא. משה רבנו לא זכה להיכנס לארץ, לא זכה לעלות לארץ. משה רבנו מתפלל, אני רוצה להיכנס לארץ. לאורך כל הסיפור המקראי אנחנו לא רואים שאהרון הכהן פעם אחת התפלל לעלות לארץ, והסיבה לכך מפני שהוא חש באיזשהו מקום בנפש, אני עוד אעלה לארץ. וכאן אנחנו לומדים בכלל על המהות הפנימית שלנו, שהרבה דברים הקדוש ברוך הוא מגלה לנו, מה שנקרא בסוד, בתחושה. הוא מעביר לנו מסרים באמצעות התחושה. אהרון הכהן, איך אומרים, הוא נפטר והוא מרגיץ שהוא יעלה לארץ, הוא לא דואג על העניין. וזה הרבה פעמים גם אצל האדם, שדברים מסוימים שהוא לא דואג, זה מפני שהדברים האלה יסתדרו באיזשהו מקום. גלגולי הנשמה של משה רבינו, לפי המסורת החבדית, זה הולך על הרבנים של חבד, זאת אומרת האדמו"רים של חבד, הם לא עלו לארץ. הם לא עלו לארץ מפני שלא לא ניתנה עדיין ההוראה לגלגול, לא התקבלה עדיין תפילתו של משה שביקש לעלות לארץ. אז לא הוא ולא גלגוליו. משום שאם גלגוליו היו עולים לארץ, אז זה כאילו שהוא בעצמו עלה. והתפילה שלו והתחנן אל השם עדיין לא התקבלה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא קיבל, ובגלל זה למעשה הוא לא עלה, וגם הגלגולים שלו לא. רק רגע, אני רוצה לסיים. מי, הרבי הרייץ? לא, הרבי לומד את זה, הרבי מסביר את זה בעריכות, שזה לא נקרא שהוא עלה לארץ. אנחנו נעשה את ההפסקה לשאלות בין קטע לקטע, אני מדבר עדיין על אהרון. הרבי מתייחס לשאלה שלך והוא אומר, הוא לא עלה. זה לא נקרא שהוא עלה, כי הוא עלה רק לקברים, כי הוא לא הצליח להגיע לקברים של האבות שלו, זה לא הייתה עלייה של ממש. עכשיו, יש כאן מכנה משותף בין אהרון הכהן לבין אלי הכהן, שהם גלגול, זאת אומרת, אהרון הוא הגלגול של אלי, לשניהם היו ילדים שהתנ"ך רואה אותם באיזשהו מקום קצת לא מושלמים. הילדים של אהרון הכהן, נדב ואביהו, הם נפטרו, באה האש, שרפה אותם, זה פרשת שמיני. הילדים של אלי הכהן, חופני ופנחס, הם היו כאלה שמעכבים את האנשים במשכן, מעכבים את הנשים במשכן, באו אליהם מאוד מאוד בטענות, הוא ממש הקפידו עליהם. אז לומדים פה, קודם כל אתה רואה שהגלגול, יש דברים שחוזרים על עצמם. הוא, אהרון, הוא אלי, לא, יש שתי בנים כאלה, והוא יש לו שתי בנים כאלה, אבל יש גם מסר אלינו. והמסר אלינו, אהרון היה דמות של איש מאוד מאוד, איך אומרים את זה? הסבר פניך לכולם. חבד עם כל הלב לכל אחד. כאילו הוא טיפוס שמאוד מאוד רך, חיובי, מסכים, מסביר פנים. אז באה התורה ואומרת לנו כאן מסר. להסביר פנים זה מאוד מאוד טוב, אבל אם זה רק זה, כל הזמן, זה ייתן את אותותיו בילדים. זאת אומרת, הילדים כדי שיהיו מחונכים, הם צריכים שתי תנועות. תנועה של חסד, אבל ביחד עם התנועה של החסד צריכה להיות איזשהו גבורה, איזשהו איפוק. אם אתה לא עושה את התנועה הזאת של הגבורה ושל האיפוק, אתה בחינוך של הילדים באיזשהו מקום מפספס משהו. ואצל שניהם זה היה, ואצל שניהם זה התבטא, ואצל שניהם בילדים, ובשני הילדים. זאת אומרת, זה מאוד מאוד משמעותי. גם אצל הבנים של אברהם. כן, חסד, גם אצל הבנים של אברהם. עכשיו אני עובר לילד אחד של אברהם, אני עובר לילד אחד, מכיוון שהשיעור הזה הוא קצת יותר כבד, הוא קצת יותר עיוני, אני מבקש בשבילי שאני לא אתבלבל, אל תעירו לי הערות כדי שאנחנו נוכל להזרים את החומר. אם אתם רוצים, תשאירו לכם בסוף השיעור, אני אתייחס בשמחה. אחד הילדים של אהרון, שגם כן הסתלק, זה היה נדב. שמו היה נדב, נדב ואביהו. בקבלה כתוב שנדב אחר כך התגלגל בשמשון. שמשון הגיבור, המפורסם, הוא התגלגל בו, וזה רמוז גם כן בשם. נדב זה נון דלד ובית, ושמשון היה שבט דן. אז בקבלה זה נקרא בדן, הוא בא משבט דן, בדן. אז שמשון זה נדב. עכשיו, היה משהו מאוד מאוד מעניין. נדב לא התחתן. הוא לא התחתן, וזה היה אחת הבעיות שלו, שהקפידו עליו, כי כדי להוריד את ההשראות האלוקיות בעולם, צריך להתחתן. הוא לא התחתן. אז הגלגול שלו ירד לעולם כדי לתקן את זה, ופה אני אומר משהו מאוד מאוד עדין, אני מקווה שתבינו אותי איך אומרים, בפרספקטיבה הנכונה. שמשון היה ממש עוצמתי בכל מה שנוגע לאישה.
הוא פשוט הלך אחרי דלילה, כמו שאתם מכירים את הסיפור המקראי, וחיפש אישה פה וחיפש אישה בזה. היה לו בזה איזשהו משהו, לא יכול להגיד על צדיק כמו הוא אובססיבי, כן? זה לא צדיק היה. אבל היה לו משהו כזה שאתה ראית שהוא קצת קשה לו עם הנושא הזה. הוא מאוד מאוד מדוע, מפני שהוא חש תחושה פנימית, אני באתי לעולם לתקן מישהו שלא התחתן, אז אני צריך להספיק כפול בחיים הללו. וזה, במידה מסוימת, היה באוכריו. כלומר, גם כשהאדם מרגיש איזשהו בולמוס, לאיזשהו דבר מסוים מאוד מאוד חזק, שהוא צריך להספיק לעשות אותו, אז הסיבה הפנימית הסודית לזה, זה מפני שבגלגול הקודם את זה הוא לא השלים. אבל הוא צריך להיזהר, תעשה את זה במשובה ונחה, תעשה את זה בטעם טוב, כדי שתצליח לתקן את העניין כמו שצריך. זה המסר שאנחנו לומדים מנדב שלא נשא אישה, והגלגול שלו שמשון שנשא אישה, אבל הוא היה זקוק לאיזשהו, אז בצד אחד היה לו מאוד מאוד עוצמה בזה, הוא השקיע בזה המון המון עוצמה, אבל מצד שני היה יותר מדי, כמו שאומרים, וצריך האדם, מגלים לנו את זה כדי שאנחנו נדע להזן את עצמנו בנקודות מסוימות בחיים, שאנחנו מרגישים דחף מאוד מאוד חזק. הדמות השנייה שאני רציתי להתייחס אליה, זה דמות שהיא, אני עושה את זה כמו בסוגריים, כי זה לא לפי סדר הדורות, היה אחד הצדיקים שהיה תלמיד של הבעל שם טוב, ואחר כך של המגיד ממזריץ, ושמו היה רבי נחום מצ'רנוביל. לרב נחום הייתה בת, שהייתה יפהפייה והייתה חכמה, והיה לו תלמיד עשיר, שהיה לו, הוא תמך מאוד ברבו, ועזר לו, ויום אחד עלתה לו אל איזה מחשבה, למה שאני לא אחתן, אותו תלמיד העשיר, הוא אומר, למה שאני לא אחתן את הבן שלי, עם הבת של הרב שלי, עם הבת של רבי נחום מצ'רנוביל. זה היה הרעיון, אבל איך אומרים, הם לא התאימו מבחינות שונות, וכשהוא הציע את ההצעה לרבו, רבו לא קיבל את ההצעה. ומהרגע הזה שרבו לא קיבל את ההצעה, הוא הפך להיות מאוהב לשונא, הוא הרגיש פגיעה. אני כל כך הרבה משקיע בך, בחצר שלך, בחסידים שלך, בבית המדרש שלך, והנה אני מבקש ממך, יש לי בן טוב, למה אתה לא רוצה לתת אותו לבת שלך? והוא עשה מעשה שלא יעשה, כתוצאה מהפגיעה שלו, אותו תלמיד, והוא פעם שלח אנשים שירדפו אחרי אותה ילדה, ורדפו אחריה, כמעט תפסו אותה לאנוס אותה. רדפו אחריה עד שהיא הגיעה לאחד הבתים של החסידים ונכנסה פנימה ויותר לא הצליחו לתפוס אותה. והדבר הזה הגיע לאוזניו של אביה, הוא מאוד מאוד הקפיד. לימים, כשמת אותו התלמיד העשיר שעשה את מה שעשה והגיע לבית דין של מעלה, זה עמד לו לאבון, שהוא ניסה לאנוס בחורה. זה עמד לו לחטא, ובבדין של מעלה אמרו שתלך תבקש ממנו סליחה. וזה כבר היה אחרי הפטירה שהרבי נחום מצ'רנוביל כבר נפטר, האבא של הבת, אז הלכו אליו בבדין של מעלה, שאלו אותו אם הוא מוכן לסלוח, הוא אומר, אני אין לי זכות לסלוח, מכיוון שהוא פגע בכבוד המשפחה, אני לא יכול לסלוח על דבר כזה. ואז גזרו שכיוון שהוא לא יכול, כיוון שהוא לא מוכל, יורידו את אותו אחד, את אותו אחד שעשה את המרדף הזה, יורידו אותו עוד הפעם לעולם הזה, והורידו אותו בתור מוכה שכין, אדם שסובל מחלת אור קשה, ולכל הצרות, או לא לצרות, הוא היה בחצרו של בנו של רבי נחום מצ'רנוביל, הוא הבן שאחותו ניסו לעשות לה משהו לא טוב, והוא היה אפילו בתוך הבית, גודל, ועוזר ומסייע כמשרת, וסובל וגונח וצועק על הכאבים שלו. והדבר המעניין היה זה שכל פעם מביאים לרבי, רבי מורדכי מצ'רנוביל, הבן, מביאים לו פתקה שהתפלל עליו, והוא שם את הפתקה בצד. שם את הפתקה בצד מכיוון שהוא ידע על רקע מה הבן אדם הזה סובל, אני לא יכול להתפלל עליו. עד שהסבל שלו פעם אחת היה כל כך קשה, שהרחמים של רבי מורדכי מצ'רנוביל כבר לא יכלו. אז הוא אמר, אלוקים, אלוקים, עד מתי? עד מתי הבן אדם הזה יסבול על מה שהוא עשה לאחותי? עד מתי? ובאותו רגע הבן אדם הזה שווק חיים לכל חי. והאנשים לא הבינו על מה, אז רבי מורדכי הסביר להם שזה ברגע שאני מחלתי לו, אז גאלתי אותו מהייסורים שלו.
עכשיו, אני הבאתי את הסיפור הזה בדרך אגב, כדי שאנחנו נלמד לראות ולקרוא מה קורה בעולם. לפעמים כשאנחנו רואים בן אדם ממש סובל, לא עלינו נכה, שסובל משהו, אנחנו אף פעם לא יודעים מה הוא מתקן לעצמו בסבל שלו. וכשאנחנו רואים בן אדם שפתאום נפטר ונראה לנו שהוא נפטר בגיל צעיר, פתאומי, בלי הכנה, נראה לנו שזה העוול הכי גדול שיכל לקרות. או הביטוי שתמיד כותבים במודעות אבל, תרם עת. אמת נפטר בתרם עת, נסתלק בתרם עת. לפי תורת הגלגול ולפי תורת היהדות, אין בתרם עת. זה בדיוק בזמן. אין לפני ואין אחרי. זה לפי מה שהוא היה צריך לעשות את התיקון, ועד כאן סגרתי את הסוגריים המרובעים שקפצתי במרחק של שנים מאהרון הכהן לצ'רנוביל. ההבדל הוא גדול, אבל המסר שהיה חשוב לי להכניס אותו כאן. הדמות הנוספת התנ"כית שעליה אנחנו מדברים זה אישה בשם איזבל. כן, זה שם לא פופולרי, אני מבין. ואיזבל הייתה האישה של אחאב. אחאב היה מלך שמוזכר כמלך רשע. כתוב שלא היה פיסת אדמה, לא היה תלם ותלם בארץ ישראל, שהוא לא העמיד עליו פסלים לעבודה זרה. היה מלך קשה. הוא היה בזמנו של אליהו הנביא. אליהו הנביא, לפי המסורת, הוא גלגול נשמה של פנחס. אנחנו קוראים לזה פנחס, זה אליהו. פנחס זה הצאצא של אהרון הכהן. ואהרון הכהן הרג, כשהוא ראה איש... פנחס הרג את כוסבי בצור, שהייתה בחורה שניסתה לפתות אחד מנשיאי ישראל, זמרי בן סלו. הם היו דבוקים אחד בשני, והוא הרים אותם על החרב, על הרומח שלו ככה, והרג אותם. כי שהם עשו מעשה פריצות ברבים. וזה, המעשה הזה, כוסבי, היא אחר כך התגלגלה באיזבל. והיא הרגישה, ככה המקובלים אומרים, היא הרגישה שהאיש הזה שקוראים לו אליהו, זה האיש שהרג אותה בפעם הקודמת. והיא רכשה לו שנאה לא נורמלית. והיא חיפשה להרוג אותו כל הזמן, כל החיים שלו. זה היה מין מרדף בגלל איזושהי אישה, היא שימשה כמלכה במדינה, האישה של אחאב. והיא רודפת אותו כל הזמן כי היא הרגישה שהוא גמר לה את החיים. וכאן אני יוצר ואני לומד מסר מאוד חשוב. אני דיברתי בשיעור הקודם שהקדוש ברוך הוא לא מגלה למגולגלים, הוא לא מגלה להם בשכל שלהם מה הייתם בגלגול הקודם. זה נכון ביחס לשכל. הרגש מרגיש. אני מרגיש שהמקום הזה קרוב אליי. אני מרגיש שהסטייל הזה, העדה הזאת, האישה הזאת, המשפחה הזאת, בית הכנסת הזה, הרחוב הזה, המדינה הזאת, קרובים אליי. אני לא מכיר את זה בתודעת השכל, אבל אני מרגיש כאן, כאילו כאן נולדתי. כאן אני מישהו חדש. כאן אני מרגיש שאני מתחבר בצורה מאוד מאוד זריזה לאזור. זה בדיוק מה שעבר על איזבל. למה שכל לא? ומדוע רגש כן? מדוע את הרגש הקדוש ברוך הוא כן מגלה לאדם ואת השכל לא? התשובה היא שבכלל חשוב שנדע, האדם הוא לא שכל, האדם הוא רגש. האדם מופעל באמצעות הרגש שלו יותר מאשר באמצעות השכל. השכל הרבה פעמים זה המלצה, ואילו הרגש הוא זה שקובע את המילה האחרונה. אנחנו במהותנו מידות יותר מאשר מוחין, זה חשוב מאוד לתיקון המידות. ולכן, כאשר אנחנו מרגישים מישהו, שאנחנו מאוד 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 שונאים אותו, אנחנו נזכר בסיפור של איזבל. זה אומר לנו שיש פה איזושהי קונטרה לאו דווקא מהפעם. ככל שאנחנו נראה שהשנאה שאנחנו רוכשים אליו היא לא שנאה ששייכת למשהו ריאלי הגיוני שהוא עשה לנו פה בעולם הזה בזמן שאנחנו חיים ביחד, סימן הדבר שיש משהו מהגלגול הקודם שאנחנו קשורים איתו. ואז המסר הוא במקום לרדוף אותו, כמו שעשתה איזבל אליהו הנביא, לנסות לראות, לתקן את מה שהיה כאן, מכיוון שההמשך של אותה שנאה, ההמשך של אותו כעס, הוא לא יביא לשום תיקון. עכשיו פה יש לנו עוד מסר עוד יותר עמוק. איזבל הייתה כוסבי בצור, היא מתה, נולדה כאיזבל. אלוקים נתן לה צ'אנס להיוולד כיהודי, לא יהודיה, היא התגיירה,
אבל כאישה שהיא מלכה בממלכה היהודית. היה לה אפשרות לשחזר את עצמה ולתקן את מה שהיא עשתה בעבר. בעבר היא ניסתה לפתות אחד מבחורי ישראל והפילה אותו בפח. פה היא התחתנה עם מלך והיא הפילה אותו בפח שוב. אז היא לא הצליחה לתקן את עצמה, וכאן קרה דבר מעניין, וזה גם כן מגלה לנו משהו סודי על כל התהליך של הגלגולים. בפעם הבאה היא התגלגלה כבר בפרה. הגמרא אומרת, פרתו של רבי אליעזר שהייתה יוצאת עם רצועה שבין קרניה, הייתה גלגול של אי זבל. למה? מפני שסיפרנו כבר בשיעור הקודם, שהבעלי חיים, הקדוש ברוך הוא מגלה להם יותר מאשר לבן אדם. בן אדם לא יודע מה הגלגול הקודם שלו בשכל, הוא מרגיש, כמו שאמרנו היום, אבל הוא לא יודע. ואילו בעלי חיים כן יודעים מה הם היו בגלגול הקודם. הקדוש ברוך הוא נתן לה צ'אנס להיכנס בלבוס של בן אדם, לקוסבי, הוא נתן צ'אנס להיכנס באיזבל ולתקן את מה שהיא עשתה. לא תקנה, אז הוא הבין, כמו שאומרים, נתן לה בחירה, הוא הבין שהיא בצורה של לבוש של בן אדם לא תתקן את עצמה. נכנסה לפרה, בפרה היא הבינה שהיא גלגול, היא סבלה שם סבל לא קל, כי נשמה בתוך בעל חיים, נשמה של אדם בתוך בעל חיים זה חיבור לא, זה שידוך לא טוב. ואחרי הסבל הזה, הוא הביא אותה עוד פעם לעולם, בפעם השלישית. בפעם השלישית זו הייתה אשת טורנוסרופוס, שהגמרא מספרת עליה, שהייתה גם כן אישה מאוד מאוד יפה, והיא ניסתה לפתות את רבי עקיבא והראש התנאים, ניסתה לפתות אותו לדבר עבירה. ורבי עקיבא לא התפתה לה, אבל אחרי כמה זמן, בעלה, טורנוסרופוס, בעלה של אותה אישה, מת, והיא התגיירה, ואחרי שהיא התגיירה, היא התחתן איתה רבי עקיבא, ואז היא באה לתיקון מלא. הוא כבר היה אלמן, אז היא באה לתיקון מלא. זאת אומרת, אנחנו רואים פה אישה, בפעם הראשונה היא תפסה איזשהו בחור בכוח, רק למה שנקרא, ליצר המיני, ואז זה נגמר לא טוב. בפעם השנייה זה כבר היה זוג נשוי, אבל היא השתמשה בכוחניות שהיה לה, להוריד אותו שעולה, וזה עוד הפעם. בפעם השלישית היא כמעט נכשלה, היא ניסה לה עוד פעם להפיל מישהו בפח, ולא לבנות חיים מסודרים, וברגע האחרון תפסה את עצמה, והמתינה, ואז התחתנה איתו, והם היו זוג יונים. זה היה בשלב השלישי, אנחנו רואים פה את התיקון של אותה נשמה ראשונה שהתחילה בצורה מזולזלת, הפכה לבית של נישואים, אבל עדיין לא מושלם, והפכה אחר כך לזוג בצורה מלאה. אז זה התיקון של איזבל, כן. אבל זה גם היה כאילו, לא בזכותו של רבי עקיבא, אתה מוצא בזכותה, לא? נכון, מכיוון שרבי עקיבא בעצמו היה גלגול של זמרי בן סלו, ורבי עקיבא בעצמו היה צריך לתקן את מה שעשה אחאב, ואת מה שעשה קוסבי, אז הוא תיקן את עצמו, ומכיוון שהיא חצי שני של נשמה שלו, אז זה היה לו לטובה גם כן מה שהוא עשה. אז הוא עזר לה, אבל היא, איך אומרים, עזרה גם כן לא. זאת אומרת, היא הסכימה, זאת אומרת, זה עבד הדדי, הגיע הזמן שזה עבד הדדי. עכשיו אנחנו עוברים לדמות רביעית מהתלמוד, היא נקראת בתלמוד אבוה דשמואל. זה כמו אבו. אבוה דשמואל זה האבא של שמואל. שמואל זה היה החכם המפורסם בתלמוד, שהיה בקי באסטרונומיה, והיה תלמיד חכם גדול. האבא של שמואל היה איש מאוד נאמן, אני אספר קודם כל על האבא הזה, היה איש מאוד מאוד נאמן, האנשים, כמו שהיום שמים כסף בבנק, היו מפקידים אצלו כסף. יתומים היו מעמידים להם בית הדין אפוטרופוס, והאפוטרופוס את הכסף של היתומים, שצריך להיות במקום הכי שמור, היה נותן לאבוה דשמואל. מה שקרה זה שאבוה דשמואל, האבא של שמואל מת בצורה פתאומית, בנו לא היה לידו, ואיפה הכסף? עכשיו, כולם באים ואומרים, בטח אתה יודע איפה הכסף, שמואל, אתה יודע. אתה מחביא את הכסף של היתומים. התחילו אנשים לקרות אותו כשהוא הולך ברחוב, אוכל כספי היתומים. אבל מסכן, הוא לא יודע. הלך לבית הקברות, בכה על הקבר של אבא, אבא תגלה לי, נרדם שמה, אבא בא אליו בחלום. והוא רואה את אבא שלו, אומרת הגמרא במסכת ברכות, בוכה וצוחק.
תוך כדי שהאבא עומד מולו, הוא רואה את החבר שלו שנפטר לפני כמה שנים, עומד מחוץ לבית המדרש שלמעלה. אז הוא שואל את החבר, תגיד לי, למה אתה בחוץ? אז הוא אמר לו, כזה דבר עם לקח. אמר לו, אני לא נכנסתי כמה שנים לישיבה של רב אפס, רב אפס בתלמוד, לא היה מקובל עליי, הייתי עומד בחוץ, זה כמו שתלמידים עושים הפגנה, זה לא התחיל היום, זה כבר התחיל אז. עשיתי הפגנה על רב אפס, לא נכנסתי. רב אפס היה אוכל את הלב, כל פעם שהיה רואה אותי נכנס ויוצא לבית המדרש, נגזר עליי כמה שנים שאני עשיתי לאיש הזה צער, גם אני יושב בחוץ לבית המדרש שלמעלה, ולא אכנס לעשות תיקון על מה שעשיתי לאדם, לרב פה למטה. פה אנחנו לומדים סתם על מסר, איך הדברים עובדים. בוודאי שהיה לו סיבה למה הוא לא נכנס, אבל עשית לבן אדם צער. תחשוב פעמיים לפני שאתה עושה את זה. שואל את אבא שלו, שמואל, שואל את אביו, אבא, למה אתה בוכה? אז הוא אומר לו, מכיוון שאני רואה שעוד מעט אתה הולך לעלות לכאן. אתה הולך למות עוד מעט. שואל אותו, אבא, למה אתה צוחק? משום שאני רואה שפה, בבדן של מעלה, מאוד מחשיבים אותך. אתה איש, אתה אדם שפה רואים אותו כאדם גדול. אומר, אבא, אם אני אדם גדול, בבקשה להכניס את החבר שלי לתוך בית המדרש. על המקום הוא נכנס. זה מה שנקרא צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. על המקום הכניסו את החבר. אומר, אבא, איפה הכסף? צוחקים עליי, אומרים לי שאני גונב כסף. אומר, הולך לחצר, יש שם סלע, זה סלע שנראה לך כאילו הוא סלע סגור, תן לו כמה מכות קדימה ואחורה, תראה שהוא נפתח לשתיים, תראה שם שלוש ערמות. הרמה העליונה ותחתונה שלי, הרמה האמצעית של היתומים. זה מחולק עם שמות, תחזיר להם את הכסף. אומר לו, אבא, למה שמת את שלך למעלה ולמטה? אומר, אני אגיד לך, כי לפעמים כסף, שאתה שם אותו בסמיכות לאדמה, יש רטיבות, הוא מתקלקל. אז שמתי את שלי למטה. למה שמת את שלך למעלה? מכיוון שכסף, גנבים באים, הם לוקחים את מה שהם תופסים מיד, הם מפחדים שיתפסו אותם, הם בורחים. אז רציתי שאם יגנבו, קודם כל יגנבו את שלי, לא יגנבו של היתומים. הוא היה אדם מאוד ישר. של היתומים באמצע. הלך, החזיר את הכסף. באו המקובלים ואומרים, תשמעו טוב. שמואל הזה הוא גלגול של שמואל הנביא, המפורסם מהתנ"ך. גלגול של שמואל הנביא. אבא. לא, הילד, הבן הזה שעליו היה איתו כל הסיפור, הוא גלגול של שמואל הנביא. שמואל הנביא והאבא, זה אבא. מה היה הסיפור? שאול, שאול זה היה המלך הראשון. שאול במלחמה האחרונה שלו, בעמלק, הוא נכנס לאיזשהו פחד, והוא שואל ושואל ולא עונים לו באורים ותומים, אז הוא הלך לאשת אוב, והוא העלה את הנביא שמואל שכבר נסתלק, ושמואל כעס עליו, למה העלית אותי באוב? ושמואל בסוף אומר לו, מחר אתה אימי, מחר אתה חוזר לעולם, אתה מת במלחמה. אבל מה, אתה תהיה איתי, זאת אומרת, אתה תעלה לגן עדן. הבשורה הזו שאמר שמואל לשאול, זה בשורה קשה. לנו, בהלכה כתוב, אל תהיו אנשים שמבשרים בשורות קשות. אפילו כשמישהו מסתלק, תשתדלו לא להיות אלה שאומרים את זה. סביב, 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 לא להגיד את זה ישיר. למה? האדם שהוציא מהפה שלו משהו לא טוב, זה לא טוב. זה לא טוב לעצמו, זה לא טוב לזה שהוא הכאיב לו, וכן הלאה. שמואל היה צריך לתקן את הכאב הזה שהוא עשה לשאול. שאמר לו, מחר אתה אימי. אז איך הוא תיקן את זה? שעשו לו אותו דבר. הוא עולה לשמיים, הוא רואה את אבא שלו צוחק, אבא שלו בוכה. אבא, על מה אתה בוכה? עוד מעט אתה עולה לכאן. ובזה הוא השלים את עצמו. זה היה הגלגול שבזה הוא גמר את התיקון שלו. תראו עד כמה זה הדין, אבל אנחנו מזה למדנו גם כן משהו. אנחנו לא שמואל, ואנחנו לא אהבו עד שמואל, ואנחנו לא ברמה הזאת, אבל אנחנו לומדים, אל תהיה זה שמוציא רע מהפה שלך. גם כשזה נכון. אתה יכול לכתוב את זה,
אתה יכול להעביר את זה בוואטסאפ, אתה יכול לזה, אבל אל תהיה זה שמוציא את זה מהפה, לפה יש עצמות, לפה יש כוח, אל תהיה זה שמבשר משהו שהוא לא חיובי. עכשיו אנחנו עוברים לעוד דמות עתיקה, אבל עתיקה עוד יותר מה... כן? אתה יודע מה אומר משהו, מתכוון לעשות עליהם, מילה אחת וזה נגמר את החיים. אי אפשר לתקן את המילה שהוא אמר. תשמעי, תיקונים תמיד אפשר לעשות. איך לעמוד בשביל זה כדי שהוא יודע לך לתקן? תראי, יש פעמים שהאדם מספיק לתקן בעולם, אבל אם הוא לא הספיק, אם אין לו מודעות לתקן, אז זה יכול לעבור 70, 80 שנה, 120 שנה, והוא לא עושה את התיקון. מה? אני לא חושב שהקדוש ברוך הוא כזה אכזרי. אני חושב שמספיק שאנחנו נשתדל לא להגיד דברים רעים. נכון, אבל לא ידענו. אז הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו. שלא יודע, לא יודע, כן. תיקחו בחשבון שכל השאלות שלכם יורידו אחר כך מדוגמאות נוספות, כן. רעות ורעות תקורות בצערנו בעולם. מישהו צריך לבשר לאדם האחר שהקרוב נפטר, נפטר, מה עושים? אתם יודעים, אני עונה לזה שתי תשובות. תשובה ראשונה, מספיק יהיו מטומטמים שיעשו את זה, אל תעשה את זה אתה. תשובה שנייה, יש אפשרות לעשות את זה באמצעים תקשורת, אמרת לך לכתוב וכן הלאה, שלא תוציא את זה מהפה. כל תשובה מצוינת. למה זה אתה צריך להוציא את זה מהפה? כן. לא יוציא את זה, אבל שאלה. אה? קיבלתי אשתו עוד כל תוכל בוואטסאפ, זה לא עשה לך. כן, לא עשה לך טוב. תשמע, נתתי לך עצה. לא תפסיד. אני זוכר שהתקשר אליי פעם אחד אדם. ואני הייתי בקשר לגבי איזשהו קרוב משפחה שלו שנמצא במצב קשה, עם רופאים וכל מיני. אז הוא התקשר, ואומר לי, זה קרה. זה כבר עדין יותר. או אחד אחר התקשר ואמר לי, פלוני בן פלוני, ברוך דיין האמת. זה עדין יותר. לא עין רך? אה? לא עין רך? מה זה לא עין רך? תראה, זה עדין יותר. אתה אמרת דבר מבורך, לא אמרת משהו שלילי. ההוא מת, ההוא נפטר. שמעת מה קרה, רצחו אותו. זה אחרת, זה קצת שונה. טוב, אנחנו עוברים הלאה. אלדד ומידד. דמות חמישית. דמות חמישית, כן. אלדד ומידד, לפי הקבלה, לפי דעה מסוימת בקבלה, היו אחים של משה רבנו. אחים. אבל לא אחים מאבא ואמא, אלא אחים רק מאמא. איך זה קרה? אמרם היה גדול הדור, אבא של משה. כשהלך שם פרעה אמר לו... כל הבן הילוד הירות השליחו הוא, אז אמרם גירש את אשתו, יוכבד. יוכבד לא השלימה עם הגירושין, היא הלכה, היא התחתנה עם אדם שנקרא אליצפן בן פרנח. הולידה ממנו באותו תקופה שני ילדים, אלדד ומידד. אחר כך התגרש ממנה. פרנח, זה נושא ארוך, להסביר למה הוא התגרש ממנה, זה יותר נושא לקורס בזוגיות, מה הלך בין אמרם ליוכבד, ומה הלך בין אליצפן, בין פרנח ליוכבד, ומדוע היו הגירושין, זה היה לפני מתן תורה, כי הרי גם אמרם היה דוד שלה, הוא לא יכל להתחתן איתה, זה היה לפני מתן תורה. אז זה גם נושא לדיון, אבל זה לא עכשיו. עכשיו, הנקודה... לא אחרי שהתחתנה עם מישהו אחר. לא יכול להחזיק ראשותו אחרי שהתחנה עם מישהו אחר, אבל זה היה לפני מתן תורה, עדיין החוקים האלה לא ניתנו. אבל המסר, שני הילדים הללו, אלדד ומידד, לפי המסורת, היו אילמים. עד אותו רגע שהם פתחו את הפה ואמרו נבואה, שמשה רבנו ימות, ולא יכניס את עם ישראל לארץ, ויהושע הוא זה, תלמידו, הוא זה שיכניס את עם ישראל לארץ ישראל. אז הם פתחו את הפה. ולפי המסורת הקבלית, יש גמרא במסכת חגיגה שמספרת על שני אילמים שעשו שם משהו, הם היו גלגול של אלדד ומידד. כאילו אלדד ומידד היו אילמים. ומה זה אומר לנו? אומר לנו, יש משהו מאוד מאוד חשוב ביחס של הפה. הגירושים של אמרם ויוכבד היו גירושים קפואים. אמרם אהב את יוכבד,
ויוכבת אהבה את אמרם. זה לא היה גירושים על רקע של שנאה. היא הלכה והתחתנה בכוח האילוץ עם מישהו אחר, וכמו שאומרים, הדעה שלה לא הייתה דעה שלמה עם הנישואים השניים, כמו שאנחנו יודעים שאחר כך התגרשה גם כן. וגמרא אומרת את זה, בנישואים שניים יכול להיווצר מצב, הגמרא אומרת מסכת פסחים, ארבע דעות במיטה, זה ביטוי כזה, אז, זה דבר לא פשוט, ושצריכים ממנו להיזהר. עכשיו, הגמרא גם כן אומרת שבדברים כאלה יכול להיווצר ילדים אילמים. כשיש מחשבה על מישהו אחר וזה וזה, יוצאים דברים לא טובים. כשהזיווג הוא לא זיווג טהור, הוא חושב עליה והיא חושבת עליו וכן הלאה, יוצאים דברים לא טובים. ואנשים שואלים אותי היום, אז מה אתה מדבר היום? אני אגיד לכם, אני לא ראיתי דור אילם יותר מאשר הדור הזה. ומה זה אילם? כשאנחנו מדברים על אילם, יש לו רובדים שונים, יש אחד שלא מוציא אגע מהפה, ויש אחד שלא מצליח לבטות את הרגשות שלו החוצה. היום הבעיה, מה שנקרא הבעיה הרגשית, אני מרגיש משהו ואני לא מבטא את זה, אני לא פתוח, אני מופנם, אני לא מסוגל לשחרר, אני לא יכול לדבר דוגרי עם בן אדם, תשמע, זה לא מתאים לי. אתם יודעים, זה הבעיה הכי גדולה שלנו היום, בן אדם לחברו, צאו לשוק, צאו לרחוב ותראו שמהי הבעיה הכי גדולה והכי קשה בין בני אדם, זה אוכל את הלב, כי למה הוא עשה ככה, אבל הוא לא יגיד לו את זה. וגם אם הוא יגיד לו, הוא לא יודע לקבל את זה. לזה אין פה, לזה אין אוזניים. הגמרא אומרת, זה דברים נוראים שהגמרא אומרת, ילדים יכולים לצאת חרשים, יכולים לצאת אילמים, אם עושים ככה, אם עושים ככה, אם הזיווג הוא כזה, אם הזיווג הוא אחר. ואנשים שואלים אותי, איפה זה היום? מה זה איפה זה היום? אתה לא רואה חצי עולם חרש אילם? אנשים אומרים משהו והבין אותם אחרת. אדם בכלל לא יודע להגיד. כמה זה כואב, כמה זה קשה. אז אנחנו למדנו מאלדד ומידד ומגלגול האילמות שהיה להם במשך הדורות, שצריכים לדעת, כמו שאומרים, שאתה מתחתן, זה עד הסוף, הראש שלך עד הסוף, העיניים שלך עד הסוף, המחשבה שלך עד הסוף, אחרת זה יכול להזיק. הדמות השישית זה דמות אישה שאנחנו לא יודעים את שמה הפרטי, אנחנו רק יודעים שהיא הייתה אישה של און בן פלט. און בן פלט היה בתקופת המדבר, היה בזמנו של משה רבנו, היה בעדת קורח, שבט ראובן היה ליד שבט לוי, אז 250 איש משבט ראובן הלכו אל קורח וחלקו על משה רבנו, און בן פלט היה ביניהם. מי הצילה אותו ברגע האחרון? אשתו. אשתו אמרה לו, אני לא מבינה, מה אתה מתעבר על הריב המפלגתי הזה? אם משה הצודק, אז משה הרב ואתה התלמיד. אם קורח הצודק, אז קורח הרב ואתה התלמיד. אתה בלב הכי תלמיד. אז מה אתה משתגע? כאילו, מה אתה יוצא מהכלים? מה אתה מרוויח מזה? ובאותו הרגע הוא השתחרר. עכשיו, זה מאוד מאוד מעניין איך היא עשתה את זה גם כן. כשבאו לשכנע אותו לבוא, אז הם היו אנשים צנועים. זה, היא ישבה ככה בפרובוקטיבית כזאת, היא על פתח האוהל, ופתחה את השערות שלה וזה, ועשתה כל מיני משחקים כאלה, והם אמרו, זה לא צנוע, אנחנו לא נכנסים ככה לאוהל, וככה היא הצילה את בעלה. אומרת הקבלה, היא הייתה אחר כך גלגול, זאת אומרת, לא שהיא הייתה גלגול כי היא נהנשה, יש שם שתי נשים, אשת קורח ואשת און בן פלט. ובגדול כל הנשים מקבלות השראה. יש מי שלוקחת השראה מאשת קורח, יש מי שלוקחת השראה מאון בן פלט. אישה שמצילה את בעלה, מייעצת לו עצה טובה, ברגע האמיתי היא עושה את הבחירה הנכונה, אומרת את המילה הנכונה, ממי היא מקבלת השראה? מהאישה הזאת היא המיוחדת של און בן פלט. וכשהאישה מכניסה את בעלה לכל מיני עניינים לא לעניין, היא מקבלת השראה מהאישה של קורח, והקבלה מביאה לזה גם כן דוגמאות. מיכל בת שאול התחתנה עם דוד. שאול מחפש את דוד. שולח אנשים להביא אותו בכוח. מיכל מורידה אותו עם חוט מהחלון. היא הצילה אותו ברגע האחרון, שאבא שלה רצה להרוג את בעלה. והיא הצילה אותו ברגע האחרון, כותב בקבלה, היא הייתה גלגול נשמה של, לא גלגול, זאת אומרת, השראה של אשת און בן פלט. אחר כך, היה לנו במדרש סיפור נוסף. אישה שהייתה עקרה, 10 שנים לא, אין ילדים,
ובעלה רוצה לגרש אותה, כדי שיהיו לו ילדים. אז הוא הולך לרבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי אומר להם, כשם שהתחתנתם בחתונה, תתגרשו בחתונה. זה משהו מיוחד. אז עשה חתונה, ובסוף החתונה הוא שתה הרבה, והשתכר, אבל לפני שהוא השתכר הוא אמר, תשמעי, לפני שאנחנו מתגרשים, דבר אחד מהחפצים שלי, אם תרצי, תקחי. עכשיו היא דאגה שהוא ישתה, ובלילה, כשהוא כבר היה כולו שטוי, היא לקחה אותו, אמרה לעבדים לקחת אותו ולשים אותו בבית שלה. הוא מתעורר באמצע הלילה, איפה אני נמצא, איפה זה, איפה זה? בבית של אבא שלי אתה. מה זאת אומרת? מה העניין? אנחנו מתגרשים. לא, אמרת לי חפץ אחד מהבית, אני יכולה לקחת. לקחתי אותך. כן, לא, זה ההשראה של און בן פלט, זה האישה הזאת. ואז הוא היה, כמו שאומרים, חנוק, מה הוא יכול לעשות? הוא הבטיח לה, מה הוא יכול לעשות? הלכו שניהם לרבי שמעון בר יוחאי, ורבי שמעון בירך אותם, אז הוא נולד ילד. אז פה המסר הוא מאוד חשוב. קודם כל, אתה רואה את הגדלות שלה, אתה רואה את המלחמה שלה על הנישואים, אבל מעבר לזה, אתה גם כן רואה את הברכה של רבי שמעון בר יוחאי. מתי באה הברכה? כל זמן שהם חשבו שיש אלטרנטיבה, אפשר להתגרש, להתחתן עם אחרת. אז בסדר, אין שום בעיה, הברכה לא יכולה לחול, כי תתגרשו ומישהי אחרת. אבל אם אין לכם ברירה, אתם בנפש סגורים אחד על השני, אז אני חייב לברך אתכם. אני חייב שהפתרון יהיה פה, אין לי ברירה אחרת. אז איך אומרים, אנחנו צריכים ללמוד את המסר, איך אומרים, הגלגולי הזה, איך להיות יותר בהשראה, מה שנקרא אישה בונה. הדמות השביעית זה דמות של אונקלוס הגר. אונקלוס זה פירוש הראשון שנכתב לתורה. הוא המתרגם של החמישה חומשי תורה, והוא המפרס שלהם בתוך התרגום. הוא הבליע גם כן פרשנות, לא רק תרגום מילולי. אונקלוס היה אדם מאוד מאוד מיוחד. היה גוי לגמרי, ופשוט רדף אחרי הדת היהודית, למד אותה. בסופו של דבר, הוא היה קרוב של הקיסר טיטוס, הוא שאל לטיטוס, מה אתה אומר, להתגייר, לא להתגייר? הוא אומר לו, טיטוס, מה פתאום, תיכנס בעם ישראל, אל תתגייר. אז הוא אומר לו, אז אני הולך לעשות מסחר, איזה מסחר אני אעשה? הוא אומר, קח סחורה כזאת, שעכשיו היא זולה, אבל היא צריכה להתייקר. הלך, התגייר. הבין את ה... ככה פירש את העניין. ואחר כך מסופר שטיטוס רדף אחריו, ושאלה חיילים להביא אותו. אז בפעם הראשונה הוא אמר, החיילים באו, אומרים, הוא אומר, אני מרחם עליכם. הם באו לתפוס אותו, אומר, אני מרחם עליכם. אתם חיילים של בשר ודם, אני חייל של אלוקים אינסופי. אמרו לו, מה, באמת? התחיל להסביר להם, כולם התגיירו. אחר כך באו קבוצה שנייה, בפעם השלישית הוא אמר להם, אל דברו איתו אף מילה, האיש הזה מסוכן, תביאו אותו ככה בידיים אליי. אז בסדר, הם שמו עליו הזיקים, הוציאו אותו מהבית, הוא שם את היד על המזוזה וחייך. הם לא יכלו להתאפק, שאלו אותו, למה אתה מחייך? אז הוא אומר להם, אני לא יודע, אתם חיילים של הקיסר, איפה אתם עומדים? בחוץ, אתם שומרים עליו. אצלנו, האלוקים שלנו שומר עלינו, הוא בפתח בחוץ, על המזוזה, הוא שומר על הבית שלנו. הוא כדי דת מעניינת הדת שלכם, התגיירו גם כן. אז הוא ראה שהוא לא יכול להביא אותו, אמר, טוב, בטובו, תבוא, אני נשבע לך שאני לא נוגע בך. הוא אומר, תגיד, טמבל כמוך, למה התגיירת? מה נפלת על הראש? הוא אומר, תשמע, אתה אמרת לי לעשות את זה. אני אמרתי לך? אמרת לי, קח סחורה זולה מזולזלת שהולכת להתייקר. הלכתי, התגיירתי. אונקלוס היה גלגול של אליפז בן עשיו. אליפז? הבן של עשיו רדף אחרי יעקב אבינו להרוג אותו. אבל הוא לא הרג אותו, אבל לקח לו את כל הכסף. עשה אותו אני. אז הוא היה צריך לעשות תשובה, הוא היה צריך לעשות תיקון. אונקלוס, לפי המסורת, הפך להיות אני גמור בשביל להתגייר. הוא היה צריך לוותר על כל הכסף שלו, כדי לחפר על הכסף שהוא לקח אז מיעקב אבינו. אז המסר שאנחנו לומדים מזה גם כן. אתה לא יכול לדעת, אתה רואה בן אדם שיש לו בעיות כלכליות. למה? איפה? כמה? יכול להיות שהסיבה זה איזשהו תיקון מסוים בגלגול הקודם מבחינה כלכלית. אל תיקח את זה ללב יותר מדי. הדמות השמינית, רבי אלעזר בן דורדיה, אלוף העולם בחטא. היה איש שאיזושהי זונה שהוא שומע עליה בעולם, הוא שם. לא משנה, מה שזה הולך, מוכן לטפס על הרים ועל גבעות ללכת.
אז פעם אחת הוא היה בכזה התלהבות מהתאווה שלו, ואותה אחת הייתה בכלל לא יהודייה, היא אומרת לו, תגיד, אתה נורמלי כאילו, אתה לגמרי סובב. וברגע שהיא אמרה לו את זה, הוא התבייש כל כך בעצמו, והוא ברגע אחד תפס את, את הפיגור שלו ואת את החולי שיש לו. ואז הוא אומר, איך אני עושה תשובה על כל העבירות שעשיתי כל החיים? כי הוא היה אלוף בחטאים. אז הוא ביקש רחמים, ביקש רחמים, בסוף הוא שם את ראשו בין ברכיו, בכה ומת. ואז יצא בת קול ואמרה, מזומן רבי אלעזר בן דורדיא לחיי העולם הבא. אבל תראו שזה לא פשוט. בעולם הבא צריך בגד רוחני, בגד רוחני. כמו יש בגדים פה בעולם הזה, צריך בגד שם. את הבגדים אנחנו עושים ממעשים טובים שעשינו פה. עכשיו, הוא היה בלי בגדים. זה לא עוזר שאתה פתאום בשעה אחת עשית תשובה. בסדר, לא נשים אותך בגיהנום, אבל כדי להיכנס לפרוז'קטורים של הגן עדן, אתה צריך לבוס שאתה יכול להכיל אותו. אז הארי הקדוש אומר שהיה דמות של אדם ש-80 שנה שימש בכהונה גדולה, קראו אותו יוחנן כהן גדול, בסוף חייו נעשה צדוקי, אז לא מגיע לעולם הבא, אבל הוא עשה כל החיים שלו מצוות, אז הבגדים שלו עמדו ככה כמו איזה דחלילים בעולם העליון מחכים, והלבישו את הבגדים האלו הרוחניים את אלעזר בן דורדיא, שכל החיים שלו היה עובר עבירה, בסוף החיים עשה תשובה, הכל בסדר. אבל עדיין כתוב בקבלה שזה לא הספיק. זה לא הספיק מכיוון שהוא למעשה לא עשה מעשים בכוח עצמו, זה רק בגדים של מישהו אחר. אתה לא יכול להתלבש בנוצות, איך אומרים את זה היום? זה נוצות, אל תתעדר בנוצות של מישהו אחר, זה לא אתה, אתה צריך לעשות משהו בעצמך. אז בשביל זה הוא היה ירד בגלגול עוד הפעם ועוד הפעם, כמה פעמים בחיים הוא ירד לעולם. ובפעם האחרונה שהוא ירד לעולם, הוא ירד כילד יהודי, חריף שכל, גאון נפלא, שכל מה שהוא לומד הוא קולט בצורה מאוד מאוד מהירה, הפליא את כל רועיו. ואחרי זמן, אחרי שהוא למד הרבה תורה, הוא התחיל לגלות את העולם, יש עולם של תורה, יש גם עולם של כפירה. הוא נכנס בתוך העולם של הכפירה וחידש בו חידושים עם פירוש רש"י ותוספות, ועזב את הדת לגמרי, והפך להיות מדען בכל מיני חוכמות שאותם הוא למד. הוא כתב שני חיבורים, עבי קרס, על איזושהי שיטות מדעיות, והוא חיפש מישהו שאיתו הוא בכלל יכול לדבר על הרמה הגבוהה שבה הוא אחז. חיפש וחיפש וחיפש וחיפש, הוא ראה שבעולם הגוי הוא לא מוצא אף אחד, חיפש בתוך העולם היהודי, אבל כל היהודים דוסים כאלה פנאטים, לא מבינים בתחום הזה, עד שהוא שמע על אדם אחד שאולי הוא יכול להבין בתחומים שבהם הוא כתב, וזה היה האדמו"ר הזקן בעל התניא. הוא הגיע אליו עם שני החיבורים שלו, הצליח לשכנע, הוא בא בחזות לא דתית ולא יהודית, הצליח לשכנע את הבן של האדמו"ר הזקן שיתנו לו להיכנס אצלו ליחידות. האדמו"ר הזקן לקח ככה ביד את הכרך הראשון, דפדף ככה במכה אחת למקום מסוים, סימן שם איזשהו סימון, ואחר כך התחיל לדפדף קדימה ואחורה במהירות. עבר על כל הספר בצילום, ואחר כך הוא אומר לו, אוקיי, כאן בספר הזה הייתה לך, הספר נכתב בגאונות, יש לך טעות אחת, והיא טעות יסודית. ואז כל המהלך של הקדימה וכל המהלך של האחורה שלך, טעות. הוא מתחיל להסביר לו במהירות, היה לו זיכרון פינומינלי, הוא לא הבין מה הוא אומר לו על הרגע הראשון, התחיל להגיד לו, לפי הטעות הזאת, אז יוצא ככה ויוצא ככה, ומה שכתבת כאן ככה, ומה שככה, הוא זכר את הכל, הוא יצא אלום רם, ישב עם עצמו כמה ימים כדי להבין את התשובה שהוא קיבל, כיוון שהוא היה איש גאוני ואמיתי, הוא הסכים, הספר גמור, זה טעות, אני טעיתי פה במשהו. תפס את הספר כמו שהוא וזרק אותו לאח. נכנס עם הספר השני, והסיפור חזר על עצמו עוד הפעם. שרף גם את הספר השני, נשאר בעיירה על יוזנה, זה היה של אדמור הזקן, 7 שבועות, ואחרי 7 שבועות, כמו ספירת העומר וטהרה, הוא נפטר. לא, הוא נפטר. ואז האדמור הזקן אמר, זה היה הגלגול האחרון של רבי אליעזר בן דורדיא, עכשיו הוא מתוקן לגמרי. ומה שאני למדתי מהפרשייה הזאתי,
זה שכשאתה הסתכלת על רבי אליעזר בן דורדאי, אז היה נראה לך כמו איזה בן אדם, איך אומרים, תאוותן, אני לא יודע איך לקרוא לזה, איזה פר החלאה, אני לא יודע איך לקרוא לו, כזה איש... תדע לך שכל טעות, אתה רואה בגלגול האחרון שלו, שזה היה איזושהי טעות רעיונית, אופטית, בראש, משהו. כל פעם שאתה רואה בן אדם שהוא נראה לך וויל, נראה לך בהמי, נראה לך פרוע, ברוב הדים הנפשיים, המעשיים שלו, תדע לך שמה שעומד מאחורי זה, זה איזשהו משהו בשכל של טעות עדינה, ומשם, ברגע שאתה מתקן את זה, טרח, הכל משתנה. אז אצלו זה הלך שלבים שלבים עד שתקנו אותו. אני רק רוצה לדייק, הגמרא אומרת שאחרי שהוא בכה, אז הקדוש ברוך הוא אמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. רבי אליעזר בן דורדאיה, ששם את ראשו בין רגליו ובכה ויצא נשמתו, ואמרו מזומן, רבי אליעזר בן דורדאיה לחיי עולם הבא, יש קונה עולמו בשעה אחת. המקובלים מדייקים את המילה עולמו. כל אחד והעולם שלו. לעולם הבא האמיתי הוא עדיין לא היה ראוי להיכנס. לעולם שלו, זה כמו שאומרים, זה כמו גן עדן של ערבים. מה זה העולם שלו? העולם שלו היה עולם מאוד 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 נמוך. אז הוא היה צריך לעבור את כל מה שאני הסברתי עכשיו, כדי שהוא יגיע לעולם הרבה הרבה יותר עליון, הרבה יותר נעלה. עכשיו אנחנו עוברים לדמות תלמודית, שיש לה קשר עם דמות, עם דמות תנכית. הגמרא במסכת תענית מספרת על אבא חלקיה. אבא חלקיה היה נכדו של חוני המעגל. הוא היה איש צדיק תמים. היו צריכים גשם, היו באים אליו מבקשים שיתפלל שירד גשם. הגיעו אליו חכמים, ביקשו שהוא ירד, יתפלל. זה היה תוך כדי עבודה, הוא לא ענה להם. היה איש מוסרי. אני עסוק בעבודה, אני לא יכול לדבר עם מישהו אחר. אין פלאפונים, אין וואטסאפים, אני לגמרי בעבודה. בסופו של יום הוא חזר הביתה, הוא ידע שהחכמים רוצים שהוא יתפלל על גשם, אמר לרעייתו, החכמים רוצים שאני אתפלל על גשם. היא הלכה לפינה אחת, הוא הלך לפינה שנייה, אם התחילו את התפילה, מיד התחילו העננים להתקרב. אבל הכיוון שלה, באו העננים מהר יותר. החכמים ראו את זה. אחר כך הם שאלו אותו, תגיד, למה התפילה של אשתך התקבלה יותר מהר? אז הוא ענה להם תשובה יפה. הוא אמר להם, כשאני נותן צדקה לעני, אני נותן כסף. העני צריך ללכת לחנות לקנות. כשהיא נותנת, היא בבית. היא לא נותנת כסף, היא נותנת אוכל. אז כיוון שכך, יש לו הנאה מהירה יותר, שהוא יכול לאכול מיידית. אז לכן היא חשובה בשמיים יותר. עד כאן הסיפור שלו. באה הקבלה ואומרת, הוא היה גלגול נשמה של מנוח, שהיה בעלה של הצלפונית, שהייתה אמו של שמשון הגיבור. מנוח, כתוב שהיה עם הארץ, וילך מנוח אחרי אשתו. אומרת הקבלה, כתוב כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה. האיש צריך לשמוע לאשתו בנסיבות מסוימות, אז למה מותחים ביקורת על מנוח שהוא הלך אחרי אשתו? אז התשובה לכך, יש אדם שהולך בגלל שהוא סתם טמבל. הוא סתם טיפש, ויש בן אדם שהולך כי הוא מבין את הערך של מה שאמרה אשתו. וזה בא אבא חלקיה לתקן. מנוח הלך אחרי אשתו מפני שהיה עם הארץ. אבא חלקיה בא לתקן את זה, אני הולך אחרי האישה, זאת אומרת שהיא הייתה צדקת גדולה ממנו, לא בגלל שאני טיפש והיא חכמה ממני, אלא בגלל שאני מעריך באמת את מה שיש בה, לא רק מבחינת הלב, גם מבחינת השכל, אני מבין את היתרון שיש בה, וזה סמל אמיתי לחיי נישואים תקינים. שאתה מתבטא לעניין לא בגלל נסיבות חיצוניות, אלא בגלל הערכיות האמיתית שיש כאן. וזה המסר. פה בסוגריים אני מספר סיפור שהוא סיפור אמיתי, אבל זה יש קשור עם מנוח קצת. היה חסיד אחד שנכנס לאיזה בית מלון לצימרים, והוא שומע דרך הדלת איך שאיש אחד, שבא גם כן לצימר, רואה את בעלת הבית שהייתה נראית טוב, ובעלה כבר ישן, הוא מתחיל ככה, הוא מתחיל איתה. והיא קולטת שהוא מתחיל, אז היא אומרת לו, תשמע, זה אסור לעשות דבר כזה, אני אשת איש, זה לא בסדר, זה לא תקין. אז הוא אומר לה, לא פחות ולא יותר, זה הכל נכון לאדם שהוא עם הארץ. אדם שיודע ללמוד תורה,
הוא יכול לתקן את זה בשנייה אחת. מה אכפת לך? אני יודע ללמוד תורה, אפשר לתקן את זה. היא אומרת לו, איך מתקנים? אומרים פעמיים את ספר התהילים, זה 300 פרקים, זה גימטריה כפר. אחר כך קוראים 10 דפים בזוהר עם הבנה, אחר כך שמים 160 פרוטות לצדקה, אל תעשו את מה שאני אומר, כן? ואז הכל בסדר, אין לך בעיה עם זה. עכשיו, החסיד הזה הרגיש שאם הוא לא יתערב פה באמצע, הוא הולך להיות פה שמח. אז הוא התחיל בתוך החדר שלו לקרוא תורה בקולי קולות, התחיל להגיד בקולות. עכשיו, היא נכנסה לפחד שבעלה עלול להתעורר מהצעקות שזה עושה. אז ירד להם כל העניין, כל החשק. למחרת, ישבו שם במטבח ואכלו, וגם החסיד האכל, וגם הוא האורח הזה שהוא שמע אותו אתמול בלילה. אז הוא אומר לו אותו אחד, ככה, הוא היה חייב לעקוץ אותו, אז הוא אומר לו, אתה יודע מה? עלה לי אתמול בלילה פירוש, מה זה מקרא וילך מנוח אחרי אשתו? והנוח הלך אחרי אשתו, וחזל אומרים, הלך אחריה, הלך אחריה, כי היה עם הארץ, לא היה לו שכל, הלך אחריה. לי יש פירוש חדש. הוא הלך אחרי אשתו, זה שהיה לו רק את אשתו, לא חיפש אחרות. הלך אחרי אשתו בלבד. אתה יודע למה? כי הוא היה עם הארץ. אם הוא לא היה עם הארץ, היה יכול לקרוא פעמיים ספר תהילים, כ-10 דפים זוהר, ולשים 160 פרוטות לצדקה. אותו אחד קיבל חום, קם, פרק. זה בבדיח אותה, אבל יש לזה גם כן את המסר. לא רק אצל יהודים יש את הגלגול, אנחנו עוברים לבחינה העשירית, דוגמה העשירית, אריסטו, לפי הקבלה, אריסטוטל. אריסטו, התלמיד של אפלטון, הפילוסוף המפורסם, שהיה כופר גדול, ובסוף חייו הוא חזר לאמונה, לפי המסורת הקבלית הוא היה גלגול של אצל צדיק בשם אבטליון. אבטליון, אריסטו, לפי המסורת היהודית, התגייר בסוף חייו ומת. תראה, במאה מלועז, תעשה חיפוש, תראה. אתה יודע, שזה לא באריסטו הרגיל. זה לא באריסטו הידוע. כן, אתם מבינים שעידו הוא אמנם עורך דין, אבל הוא פילוסוף ל... טוב, אתה עוד תקרא, אבל בלי הקשר לגיור, תשמע, אתה באת לפה כדי לשמוע משהו חדש או משהו ישן? אז זהו. אז אריסטו היה גלגול של אבטליון. ועל רקע מה? אבטליון היה מלמד תלמידים לא ראויים. תלמידים שהם לא, אין תוכם כברם. ובגללם הם יצאו ונעשו צדוקים. והאונס שלו היה להיות בן אדם שלמטה למטה, כאילו בכפירה, ולאט לאט להגיע אל האמונה. זה היה האונס שלו. זה היה השלב הראשון שלו. אבל זה עדיין לא היה תיקון מלא, והוא ירד עוד פעם לעולם כאנטונינוס, חברו של רבי יהודה הנשיא, שגם הוא התגייר. אבל הוא התגייר בצורה שלמה. בצורה מלאה. אז אנחנו למדנו מזה עד כמה האדם צריך להיזהר למי הוא מלמד, שלא יצא מזה מה שנקרא יניקת החיצונים, כי אפילו על דבר כזה חשוב שהאדם לא יביא לאיזשהו טעות, לא תצא ממנו איזושהי טעות. אנחנו עוברים עכשיו לדוגמה 11. יש לנו את בת יפתח. יפתח הגלעדי. יפתח הוא סמל של שופט, איך אומרים, ממוצע ומטה, כאילו הוא לא נחשב בעם ישראל, תמיד אומרים, שמואל בדורו, כי יפתח בדורו כשמואל בדורו, כאילו שמואל זה סמל של מישהו על רמה, ויפתח זה סמל של איזה מנהיג, שמה נעשה, שפוט השופטים, מה נעשה איתו? זה יפתח, אחד השטויות בחיים שלו שהוא עשה, זה שהוא אמר שאם הוא מנצח במלחמה הזאת, הוא מקריב קורבן את הבת שלו לעולה. את מי שיצא ראשון מהדלת, נכון. אבל הבת שלו הייתה ראשונה. ויש פרשנות שונה, האם זה היה כפשוטו, שהוא באמת שחט אותה, או שהוא רק שם אותה באופן כזה שהיא לא תתחתן עם אף אחד. הפרשנות השנייה יותר מקובלת, שזה מה שהוא עשה, אבל ככה או ככה, בקבלה כתוב שהיא הייתה גלגול. וגלגול של מי? בת של יפתח הייתה גלגול
של אשת חם, יש שם חם ויפת, שהם היו בתיבה, על כולם נגזר בתיבה, לא חיים חיי אישות. למה? כי זה לא זמן שזה מתאים. אנשים נמצאים בצער, העולם כולו מת, זה לא מתאים. הכלב לא שמע לפקודה, ולכן הוא נהנש, הכלב, הוא סובל עד היום בגלל החטא הזה שהוא חטא שמה. הכלבים, בקורס כלבים אנחנו נדבר על זה באריכות. שנייה. וחם שחי חיי אישות עם אשתו, וזה היה באשמתה, למה הוא חי איתה? זה לא היה סתם, זה היה על רקע. היא התחברה למישהו לפני זה בטבע ונכנסה ממנו בהיריון. עוג מלך הבז'ן. היא הייתה איתו לפני שנכנסה לטבע, וכדי שלא יחשבו שהיא נכנסה ממישהו אחר, הוא חי איתה בתוך הטבע, כדי שיגידו שזה הבן שלו. זה היה הסיפור שלהם. היא הייתה צריכה להתגלגל שוב בעולם, כאישה שמתקנת את יחסי האישות שלה. אז היא התגלגלה בבת תפתח, שכמו שאומרים, הייתה עולה תמימה, בכלל לא התחתנה עם בן אדם. זה היה השלב הראשון שלה. אבל זה לא תיקון מלא, כי אישה צריכה להתחתן, ולהתחתן בקשרות. אז היא התגלגלה, אז פעם ראשונה זה היה כמו שאומרים, סטופ, לא להתחתן בכלל. הפעם השנייה, היא התגלגלה בסיפור גם כן, סיפור לא שגרתי, היה רבי חנניה בן טרדיון, היה תנה, היו לו שתי בנות. בת אחת, היא הייתה ברוריה מפורסמת, החכמנית, שעליה עוד מעט נדבר, היא הייתה אשת רבי מאיר. זה ברוריה, אבל הייתה לה אחות יפהפייה, שנתפסה לאיזה בית בושת של גויים. וזה, אז ברוריה אומרת, אני לא יכולה לסבול את זה, שאחותי תפוסה שם. אז רבי מאיר אמר ככה, אם היא שמרה על עצמה, אני מצליח להוציא אותה. אם אני לא שמרה על עצמה, אני לא מצליח להוציא אותה. אז איך הוא ידע את זה? הוא ניגש, הוא חקר, אז תראה שזה היה תלוי בה. כל אחד שניסה להתקרב אליה, היא אמרה לו, תראה, אני עכשיו באמצע וזה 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 לא נעים וזה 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 וזה. אחר כך הוא שואל את השומרים, היא אומרת, כבר כמה שנים היא מספרת לנו את הסיפור הזה. אף פעם, זה ככה כל הזמן. אז תראו את הגויים של פעם, הם החזיקו את עצמם. ואז הוא שיחד שם מישהו, והצליח להוציא אותה, וכאן יצא המטבע הלשון המפורסם, אלוקה דרבי מאיר, אלוקה דמאיר ענני, שבסיפור שהוא הוציא אותה, הוא השתמש בביטוי הזה, ואז כל הזה. אז היא התגלגלה בפעם השנייה שלה, עם, בבת הזאת של רבי חנני, נו, אשת חם, בת יפתח, והאישה הזאת של הבת של, נו, של רבי חנניה בן טרדיון, שהיא אחר כך בסוף התחתנה וזה, אבל היא הייתה צריכה, כמו שאומרים, לשמור על עצמה באופציה שיש לה אופציה, לא באיזה מנזר השתקנים, במקום שיש לה על זה ניסיון. ברוריה זה ממש סיפור, תראו שעד שלא מבינים את הסוד, הסוד הפנימי, זה מאוד קשה היה לשמוע, איזה ברוריה הייתה אישה מאוד מאוד חכמה. היא הייתה מלמדת תלמידי חכמים, אומרת הגמרא במסכת פסחים. היו שואלים אותה שאלות, היא הייתה חכמה יותר מהחכמים. והיא הייתה טיפוס כזה, היא הייתה בטיפוס כזה שיודע גם כן להוכיח אנשים אחרים, היא לימדה תלמיד אחד שצריך להגיד את הלימוד שלו בכל רם כדי שהוא לא ישכח, ותלמיד אחר שיותר מדי דיבר איתה, ועוד מילה אחת היא אמרה לו שזה לא, אל תדבר עם נשים, זה לא בסדר, היא הוכיחה אותו, שמה אותו במקום, וגם הייתה בגדלות נפשית מאוד גבוהה, שכשמתו לה שתי הבנים אז היא החזיקה את עצמה מאוד מאוד חזק, רבי מאיר נשבר והיא לא נשברה. אבל בסוף חייה היא שמעה פעם שרבי מאיר אומר משהו, וזה לא הסתדר לה, אה? אין בעל הבית על הריות. כן, הוא אמר לה שעל הריות אין בעל הבית, וזה דבר מאוד מאוד חמור, ולא הסתדר לה. אז קודם כל, בקבלה כתוב שהיא, ברוריה, הייתה גלגול של בת שבע, אשת דוד. בת שבע, כשקוראים בתנ"ך, היא הייתה מוכיחה את שלמה המלך הבן שלה, איך אומרים? ככה, הייתה מוכיחה אותו. זה ברוריה שיודעת להעמיד את החכמים במקום, גם אנשים שהם מאוד חכמים, שלמה המלך היה חכם מכל אדם, היא מעמידה אותו במקום, זה בת שבע. אבל בסוף חייה, היה תלמיד מסוים שפיתה אותה, פיתה אותה, פיתה אותה, פיתה אותה, פיתה אותה, ובסוף היא נכשלה. חזל דנים אם נכשלה עם אותו תלמיד, או לא רק כאילו נכשלה, אבל היה משהו לא יפה ביניהם. והיא לא החזיקה מעמד ברוב בושה, והיא חנקה את עצמה. והיא מתה.
ועל זה אומרת הקבלה שהבחור הזה שניסה להחתיא אותה היה אוריה החיתי, הבעל הראשון של בת שבע. ועדיין הנשמה שלו כאבה את זה שבגללה הוא מת במלחמה. הרי מה היה הסיפור? דוד לקח אותה, שלח את אוריה למלחמה ושם הוא מת. אז למה הוא מת? בגלל בת שבע. אז היה צריך תיקון לזה, ובא רגע שהיא מתה בגללו, הנשמה שלה תוקנה, כי היא עשתה את זה לא בפעם הקודמת, הוא עשה את זה לא בפעם הזאת. עכשיו במהירות ובקצרה, דבורה הנביאה, משהו משמח, דבורה הנביאה הייתה גלגול של ציפורה אשת משה. למה? משום שציפורה אשת משה לא זכתה להיות בקריאת ים סוף. היא הייתה במדיין. וכשהיא שמעה שאחרי שיצאו מקריאת ים סוף, כולם שרו שירה להשם, אתם יודעים, ציפורה, כנראה שהיא ידעה לשיר טוב. אז היא מאוד כאבה שהיא לא השתתפה בשירה הזאת. אמר הקדוש ברוך הוא, את כואבת את זה שלא שרת לי, תבואי בגלגול נוסף ולא כעונש, אלא כדי לשיר את שירת דבורה המפורסמת שמודפסת בתנ"ך. דמות נוספת של אישה זה אגר שפחת שרה. אגר, האישה שלקח אברהם, אבינו שממנה נולד ישמעאל, היא, אחרי שהיא לקחה ונכנסה בהיריון מהיר, היא התחילה לזלזל בשרה. אז כתוב בקבלה שהיא הייתה צריכה לעשות תיקון לזה שהיא זלזלה בשרה. אז מה היה התיקון שלה? אחרי הרבה שנים היה יהודי שקראו לו ישי, שהוא היה אבא של דוד, וישי חשש שאסור לו לבוא בקהל, אחרי שכבר יש לו הרבה ילדים, הוא פתאום מלא חששות, הוא פרש מאשתו, הם גרו בבית אחד, אבל הם לא חיו חיי אישות. אבל הוא גבר, והוא היה צריך מישהי, ובאותם הימים לא היה איסור לקחת שתי נשים, אז הוא שם עיניים על איזושהי שפחה אחת יפה שהייתה לו, והוא אמר לה, אני אקח אותך, ואני, כמו שאומרים, יעשה לך, אשחרר אותך משפחות על תנאי. אם מותר אני לבוא בקהל, אני שחררתי אותך, והרי את מתחתנת עם יהודי. ואם אסור לי לבוא בקהל, הרי את שפחה, ושפחה מותר לי לחיות איתך. השפחה הזאת הייתה גלגול של אגר. באותו לילה שהוא אמר לה, תיכנסי אליי לחדר, היא עשתה את כל ההכנות כאילו שכן, ברגע האחרון היא הכניסה את אשתו המקורית של ישי, שהייתה מרגישה נזופה וכאילו 3 שנים הוא עזב אותה, והוא חשב שזה השפחה והוא חי איתה, והיא נכנסה בהיריון ומזה נולד דוד. ודוד, ולכן דוד היה אדמוני, משום שהיה כזה עם הרבה דם, היה שם הרבה עוצמות, אבל אתה רואה איך היא תקנה, היא כאילו החזירה, ישי היה גלגול של אברהם, והשפחה הייתה גלגול של אגר, והיא החזירה את שרה, כמו שאומרים, לאברהם, על זה שהיא זלזלה בקודם. עכשיו, דוגמה אחת לפני האחרונה. האמא של דוד הייתה גלגול של שרה? עכשיו, הדוגמה האחרונה זה ושתי. ושתי הייתה לוקחת, ושתי ממגילת אסתר הייתה לוקחת את בנות ישראל ומעבידה אותם בשבת. הגמרא מספרת שהיה פעם חסיד שקנה פרה, והפרה הזאת עבדה אצלו 6 ימים, בשביעי לא. אחר כך הוא יעני. אז הוא מכר את הפרה שלו לאיזה גוי, והיא לא רצתה לעבוד בשבת. אז הפרה הזאת שלא רצתה לעבוד בשבת, כתוב בקבלה שהיא הייתה גלגול של ושתי, כי הייתה צריכה לתקן את זה שהיא עשתה לבנות ישראל עבודה בשבת. דוגמה נוספת, אני לקראת הסיום, זה היה יהודית. היה יהודית בסיפור של חנוכה. היו במשך ההיסטוריה נשים יהודיות שניצלו את הנשיות שלהם כדי להביא תשועה לעם ישראל. כולם יונקים ממי? מיעל. יעל, אשת חבר הקני, היא עשתה את זה לסיסרה, החלישה אותו, ואז הרגה אותו, נתנה לו לשתות חלב, והרגה אותו, וכל אלה שעשו את אותו מעשה, הם גלגולים שלה, זאת אומרת, הם מקבלים את החיות ממנה. אני רוצה עוד משהו שהוא לסיים, מה שהבן איש חי מספר סיפור שאין לו מקור, הוא כנראה קיבל אותו מדורות קודמים, על יהודי אחד שהתחתן עם איזושהי אלמנה, והאלמנה הזאת, היה לו משהו בניסויים מאוד מאוד קשה איתה. משום שכשהוא היה יוצא מהבית, הוא היה מתחיל לאהוב אותה.
וכשהוא איתה בתוך הבית, הוא שונא אותה שנאת מוות. אבל זה היה מאוד מאוד קיצוני, והוא לא מצליח להבין מה קורה כאן. אז הוא הלך לאריזל, ואריזל אמר לו דבר מעניין. הוא אמר לו, האישה הזאת, כשהיא התאלמנה, היא הייתה בהיריון. ונולד לה ילד יחיד, אומר, נכון. אומר, הילד הזה כשנולד, נכנסה בו נשמה של אבא שלו, שמת. והאבא הזה נמצא לך בתוך הבית. והילד הזה יחיה עד גיל 6. עד גיל 6 ככה אתה תרגיש. כשאתה תהיה בבית עם הילד ביחד, אז יהיה לך כל הזמן בעיות, קונפליקטים, כי יש לו את הנשמה של האבא הקודם, זה בעלה הקודם, אז יהיה לך קשה. אחרי גיל 6 אתם תתחילו לחיות. וככה היה בדיוק. זה סיפור שמביא הבן איש חי. ואני רוצה לסיים במשהו כזה שיכול גם כן להעלות חיוך. מסופר על אדם אחד שקנה סוס בימים ההם, שהסוס היה הבעל חיים העיקרי שאיתו עושים את העבודות, והסוס הזה היה, אנחנו אומרים, סוס עבודה, פייטר, עובד ללא לאות, ואיך אומרים, מה שאתה דורש ממנו עושה ועושה, איך אומרים, סוס מבורך. ובאותו זמן הגיע לעיר אחד מהצדיקים לבית פינטו, אני מדבר על עריף, התלמיד של רבי חיים ויטל, והוא ראה את היהודי הזה ואמר לו, תגיד, יש לך בבית איזה ברכה מיוחדת באיזשהו דבר? הוא אומר, כן, קניתי סוס. איזה מזל היה לי איתו, עובד חזק. אומר לו הצדיק, תדע לך, לפני יש לך מישהו שחייב לך כסף ונפטר? אז אומר לו, כן. אומר, הבן אדם הזה שיש חייב לך כסף ונפטר, יתגלגל בסוס הזה. והוא עובד שעות נוספות כדי להחזיר לך את הכסף. אל תחשוב שזה הסוס, זה להחזיר לך שעות נוספות. אז הוא אומר, וואו, לא ידעתי. הוא אומר, תראה, אתה יכול לפתור אותו בשנייה אחת. אז הוא אומר, מה אני יכול לעשות? אם תגיד שאתה מוכל לו, הוא ישתחרר מזה. הוא אומר, אני מוכל. הוא חזר לאהובה, הסוס היה מת. אז עכשיו אני רוצה להגיד לכם, סוסים היום לא משתמשים. אבל לפעמים בן אדם קורא שהוא עובד עם איזה מכונה, עם איזשהו מכשיר או איזה מכונית. המכונית הזאת לא צריך לקחת אותה למוסך. הדבר הזה, לא צריך זה. אחר כך הוא אומר את זה לחברים. החברים אומרים לו, תשמע, אני קנית את הטויוטה שאתה אמרת לי, חבל על הזמן, אני כל שני וחמישי נמצא במוסר, מה אתה מדבר? אז אל תתפעלו, כל אחד והטויוטה שלו. אתה לא יכול לדעת, כי על פי הקבלה, בגלגולים, זה לא רק בבעלי חיים כמו שלמדנו, זה גם בדומם. אז יכול להיות שיש משהו שמחזיר לך איזשהו חוב, וכתוצאה מזה הוא לא מתקלקל, כי יש בו איזושהי נשמתיות מסוימת, אבל זה לאו דווקא בגלל שהמרצדס הזאת באמת מיוחדת. טוב, זה המסקנה שלנו. אנחנו נכנסים עכשיו לחודש ניסן, חודש חירות. המחשבה של הגלגול צריכה להביא אותנו לחירות, חירות מחשבתית. להפסיק לחשוב שכל מה שעושים לנו זה בגלל שהוא או היא או... יש גם חשבונות נוספים. לא תמיד אנחנו יודעים מה הם. כל מה שאנחנו למדנו בקורס זה עוד סיפור ועוד סיפור ועוד סיפור ועוד סיפור ועוד סיפור. זה הכל חוזר על עצמו, זו אותה נקודה בכל המקרים. אנחנו יכולים להמשיך הלאה בדוגמאות כאלה, אבל אתם מספיק חכמים כי תפסתם את הנקודה. הנקודה היא, זה לא מה שאנחנו רואים בלבד קיים. יש מה שמעבר. ואתה לא חייב לדעת מה מעבר. ברגע שאתה יודע שיש משהו מעבר, אתה כבר מסתכל על החיים ועל העולם בצורה אחרת. זה לא אומר שאם מישהו, הבוס שלך מתעלל בך, אז תגיד, כן, בגלגול הקודם, כנראה נתתי לו אגרופים, הוא עכשיו מחזיר לי. לא, מותר לך להגן על עצמך. אבל כשאתם מגיעים לאיזושהי נקודה שאין לכם ברירה, זה המצב. אין לכם לאן לברוח, זה כבר קרה. אז תמיד תדעו איך לתרגם את זה באופן הנכון, ואז הנשימה הופכת להיות נשימה יותר רגועה. החיים הופכים להיות חיים יותר שלווים. הכל נתפס בצורה הרבה הרבה יותר חיובית, משום שאנחנו מכניסים את הקדוש ברוך הוא בתוך הסיפור, וכשהוא נמצא שם, הכל טוב. שלכולנו יהיה פסח כשר ושמח. שנה טובה. הרב ליבר הזה שאנחנו בעצם מופעלים מהמידות, בעצם הרגש מפעיל אותנו. אבל איפה העניין של להיות מלך? המוח שלו את הלב. תשובה לצדיק משכיל בחסידות ובקבלה. שכל, מידות למטה מהשכל, ויש מידות שלמעלה מהשכל גם כן. כן. למשל, בית שמאי מחמיר. בית הלל מקל.
רגע, רגע, תעצור, רגע, תעצור. בית הלל מחמיר בלי היגיון? בית הלל מקל בלי היגיון? בית שמאי מחמיר בלי היגיון? לא, כל אחד יש לו את ההיגיון. אבל זה המידה של למעלה מהשכל מתי את ההיגיון דווקא להחמיר, וזה המידה של השכל מתי אותו דווקא להקל. הלוואי שזה היה ככה. אתה רואה בתוך, יוצא לך לעבוד עם האנשים, יוצא לך לעבוד עם העובדים שלך, עם האנשים שלך, אתה מבין משהו בצורה אחרת, הוא מבין אותו בצורה אחרת. מה תעשה? ושניכם יש מקום להגיד כך ויש מקום להגיד כך. מה הביא אותך להגיד כך? זה הנפש שלך, זה המידות שלך. מה הביא אותו להגיד אחרת? אתה מדבר, יש דברים ששניהם הגיוניים, אפשר להגיד... המידות העליונות הן אלה שמפעילות את השכל. הן מפעילות את השכל. בגלל שאתה איש של חסד, אתה תמצא את כל ההסברים להגיד של חסד. ובגלל שהוא איש של גבורה, הוא ימצא את כל ההסברים להגיד משהו של גבורה. זה ודאי ככה, אתה רואה את זה בפועל ממש. יש לך בן אדם שכל, ואז אני אגיע, הגעתי למסקנה, אין בלי מכות. חייבים, אין, זה רק מכות. יש לי איזה אחד שאומר לי את זה כל הזמן ביחס לחיים האישיים שלו במשפחה. אני כל הזמן מסביר לו, צריך להתנהג יפה, צריך זה, וכל פעם מחדש, אומר הרב, אם אני הייתי יכול, אם אתם הרבנים הייתם מרשים לי להוריד כפה אחד לאשתי, הייתי פותר את הבעיה. וכל פעם הוא חוזר על הסריטה הזאת. מה, אתה לא רוצה להגיד שזה נפש? והוא מסביר לי את זה בטוב טעם, ואני אומר לו שהוא לא נורמלי. זאת אומרת, זה חוזר עוד הפעם ועוד הפעם, אבל למה? למה הוא בסריטה הזאת? זה המידות, זה ה-DNA שלו. עכשיו הוא מסביר את כל ההסברים בכיוון הזה. ככה עובד הזה שכה של בן אדם. התפקיד שלנו זה להשתדל שהמידות יהיו מידות לעניין. זה העבודה שלנו. ובשביל זה יש לנו את ליל הסדר, מוריי ורבותיי. ליל הסדר עושים סדר, משום שלפעמים יש בגים במחשב. לא, הכל בלגן. אז מה עושים? שחזרים. ליל הסדר זה שחזור המחשב מחדש. עושים תיקון למטה, עושים תיקון למעלה. אם אנחנו נכנסים לחג הפסח בלי כעסים, אז יש שחזור, עושים סדר בליל הסדר. אבל אם נכנסים עם כעסים, עם חמץ, אי אפשר לעשות סדר. אי אפשר סדר בעליונים כשיש לנו חמץ בתוך הלב. לכן צריך להיזהר בשבועיים האלה של הניקיונות והבלגנים והקניות, עם כל המתח, להישאר רגוע, כדי שבליל הסדר נוכל לעשות ליל הסדר. תמיד אני חוזר על זה, ומתי בליל הסדר עושים הכי הרבה סדר? כשפותחים את הדלת בסוף הסדר. לאליהו הנביא. אז מה שאתה מבקש, אתה עושה סדר בעולם העליון. אז זה מתקבל בצורה אחרת. אז קחו בחשבון, אנחנו כולנו גלגולים, אבל אנחנו יכולים לסדר את הגלגולים האלה. רק צריכים לשייף את הנייר זכוכית כמו שצריך, להתאים, ואז הדבק בסופו של דבר יהיה דבק טוב, ואנחנו נתקדם הלאה בחיים. אז מתי?